ואנחנו כרגע נמצאים עם... שקט, איזה קורס סיימת? סיימתי קורס מיישם הגנת סייבר. תעודה של המדינה? כן. חותם ממשלתי? קודם כל איך היה? הקורס היה מאוד מעניין, התחילו ללמד פה מאפס, גם לאנשים שאין להם ידע בדברים האלה בכלל. הצוות המקצועי מאוד מקצועי, והוא באמת עונה על שאלות כמעט מתי שצריך אותו. תמיד מקבל אותך בבוקר בחיוך. תגיד, שאלה, איך אנחנו דיברנו איתך סייבר במהלך ההכשרה וזה נותן לנו כלים לעבודה? מלמדים גם הגנה וגם התקפה, למרות שהמשרות בהתחלה הם יותר סייבר הגנתי, אבל מכינים אותך מראש כבר גם לעתיד הרחוק יותר. במהלך הלימודים יש לנו תהליך גם של מרכז השמה, אם אולי תוכל לשתף איך התהליך הזה עבר. משתמשים בלינקדין, שזה באמת משהו שלא ידעתי איך עושים לפני, אז לימדו אותנו הכל, הסבירו לנו קודם כל מה זה לינקדין, ואיך יוצרים שם המשתמש, ואיזה דברים כדאי לשים במשתמש כדי שהוא יהיה אטרקטיבי יותר למעסיקים, ובאמת מה אפשר כזה לצרף לחשבון לינקדין כדי שהוא יעורר יותר עניין. אחרי שכתבתי קורות חיים, התחילו להגיש אותי למשרות.